שלום לכולם, תמר, קרן ואני נדבר על המשחק סנייפינג. אוקיי, אז תראו המשחק שלנו, מה מימשנו בעצם. מטרת המשחק בנחש הקלאסי היא לצבור נקודות על ידי אכילת פירות ולהימנע מפגיעה בזנב הנחש. במשחק שלנו, במשחק הנחש המשופע, הוספנו למשחק הקלאסי כמה תכונות נוספות שמוסיפות לאתגר. יש לנו שני סוגי פירות, פרי צהוב שמקנה 2 נקודות, פרי אדום שמקנה 3 נקודות. בתחילת המשחק הפירות סטטיים, וכאשר הניקוד מגיע ל10 נקודות, אז הפירות מתחילים לזוז, הפרי הצהוב נע ימינה ושמאלה, והאדום למעלה ולמטה, ותזוזת הפירות צריכה להתחשב בכמה דברים, במיקום הנוכחי של שני הנחשים, של הפצצות, ומיקום של הפרי הנוסף, כדי למנוע התנגשויות. יש לנו שני שחקנים, שחקן אנושי שזה הנחש הכחול, שהוא נשלט על ידי המקלדת, ויש לנו את השחקן ה-AI, נחש הירוק, שהוא נע באופן עצמאי על פי מסלול מוגדר על ידי אלגוריתם A כוכבית, שהוא מחשב את המסלול האופטימלי לכל פרי. כמו כן יש לנו הופעת פצצות מופיעות במשחק, כבר מתחילת המשחק הן מופיעות במקומים אחרים על הלוח, כל 5 נקודות שהשחקן צובב, יש פצצה חדשה נוספת. וכאשר הניקוד מגיע ל30 נקודות, בכל 5 נקודות מופיעות 2 פצצות, ובמידה והנחש פוגע בפצצה, האורך שלו מתקצר והניקוד גם קטן בחצי. אז בואו נדבר קצת על כללי המשחק. יש לנו בתחילת המשחק שני השחקנים מתחילים בנקודות סמוכות במרכז הלוח. כמו שאמרנו, יש לנו שחקן שנשלט על ידי השחקן האנושי במקלדת, זה הצבע שלו כחול, ויש לנו שחקן ה-AI, שהוא נחש ה-AI, שהוא נשלט על ידי המחשב, והצבע שלו הוא ירוק. מטרת המשחק זה שהנחש הכחול וה-AI צריכים לאסוף כמה שיותר נקודות, על ידי אכילת פירות, אדומים וצהובים, הצהוב מקנה 2 נקודות, והאדום מקנה 3 נקודות, והמשחק מסתיים כאשר אחד השחקנים מגיע ל50 נקודות. טוב, אז היו לנו גם מכשולים שאנחנו הוספנו במשחק. במהלך המשחק התווספו לנו פצצות במיקומים רנדומליים שהנחש צריך להימנע מהם. אם הנחש בעצם מגיע לפצצה ואוכל אותה שהניקוד שלו הוא 0, אז הוא בעצם מסיים את המשחק מבחינתו, אבל אם כן יש לו ניקוד מסוים, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה עם החץ, לדוגמה פה הניקוד שלו היה 6 והוא אכל את הפצצה, הניקוד שלו התקצר בחצי וגם הזנב שלו התקצר בחצי. עכשיו יש לשים לב שהזנב של הנחש הוא לא לפי הנקודות שהוא צבר, אלא על פי מספר פירות שהוא אכל, אז גם הזנב מתקצר בהתאם בחצי. ואם הנחש מתנגש בגבולות של הלוח, גם כן המשחק נגמר מבחינתו, או גם אם הוא מתנגש בזנב של עצמו, בזנב של היריב המתחרה. אז גם כן התנגשות התרחשה והמשחק נגמר. זה בעצם המכשולים. ואיך בעצם נחש ה-AI זז במשחק מבחינתנו? לפי אלגוריתם A כוכבית, מה שרב אמרה בהתחלה, אז בחרנו כל פעם את השכנים האופטימליים עם הערך הנמוך ביותר של הפונקציית עלות כוללת, שזה בעצם אומר מרחק מההתחלה, פלוס המרחק היוריסטי, זה הפונקציית עלות כוללת. מרחק מההתחלה בעצם אומר שמכל שכן חישבנו את המרחק עד למטרה, יש לנו בעצם 2 מטרות, עוד מעט נרחיב על זה, וגם יש לנו את המרחק היוריסטי עבור כל שכן. אז עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו בוחרים את השכנים בעצם. השכנים שלנו הם בעצם לפי החצים שיכול לזוז הנחש, AI, למעלה, למטה, ימינה ושמאלה. עבור כל שכן בחנו אם הוא בתוך הגבולות של הלוח, לא מתנגש עם גוף של הנחש שלנו, של הנחש המתחרה, לא מתנגש עם הפצצות. ככה בדקנו בעצם אם הוא תקין, ואז הוא נוסף לרשימה של השכנים האפשריים בכלל שאפשר לבדוק. ואז בשביל לחשב את היוריסטיקה מכל שכן אל שני המטרות, בעצם לכל שכן יש יוריסטיקה אחת, אבל איך חישבנו בעצם מה היוריסטיקה האופטימלית לשכן? מרחק אוקלידי בין השכן עצמו לבין שתי המטרות, חלקי הערך של הפרי. מה זאת אומרת? לכל פרי יש לנו בעצם 2 ערכים, כמו שאמרנו, הפרי האדום יש לו ערך של 3, הפרי הצהוב יש לו ערך של 2 נקודות, ולכן המרחק האוקלידי חלקי הערך של הפרי ייתן לנו את היחס המינימלי, שזה אופטימלי מבחינתנו, ובנוסף אנחנו גם לא רוצים שהשכן יכול בטעות לפגוע בפצצה או גם בנחש המתחרה. אז מה שעשינו זה בעצם הוספנו עונש של שכן אם הוא קרוב לנחש מתחרה, ככה בעצם הוספנו ליוריסטיקה,
וגרמנו לכך שהשכן הזה לא ייבחר, כי אנחנו רוצים את הערך המינימלי ולא המקסימלי. אז אתגרים שעלו במהלך הפרויקט, דברים שהיו יותר מורכבים למימוש. אז דבר ראשון זה ניהול התנגשויות, היה לנו הרבה מאוד סוגים של התנגשויות אפשריות במהלך המשחק, בין שני הנחשים, בגבולות הלוח, בפירות, בפצצות, לדוגמה פרי, בזמן שהוא מתחיל לנוע הוא יכול גם לפגוע בפרי השני במהלך התנועה שלו, אז באמת יש לנו הרבה מאוד פונקציות שטיפלנו בכל עניין ההתנגשויות, וכמובן מה עושה התנגשות, האם זה מוציא מהמשחק, האם זה מוריד ניקוד, ניהול התנגשויות זה משהו מאוד מורכב שטיפלנו בו במהלך כל המשחק. מימוש אלגוריתמי כוכבית כמו שאמרנו, נכנסנו לרזולוציה גם של היוריסטיקה, גם של בחירת השכנים, כי כן יש לנו הרבה מאוד תנאים שהצבנו להם, וכמובן התמודדות עם מצבים שיש שתי פירות שהם שקלו עדיפויות בהתאם לצרכים השונים שלהם, כי זה לא רק מטרה אחת. וגם התמיכה הרב משתתפית, בהתחלה התחלנו את המשחק שלנו רק עם שחקן AI, ואז הוספנו את השחקן האנושי, ובעצם גם זה היה לטפל בכל ההתנגשויות ודברים שעלו במהלך המשחק שיש לנו שני שחקנים מעורבים. אוקיי, אז אנחנו בחרנו להשתמש בג'אווה סקריפט למימוש המשחק, גם כי ג'אווה סקריפט תומכת ביכולות גרפיות אינטראקטיביות בזמן אמת, וגם בגלל הנוחות למימוש האלגוריתם של כוכבית. אז במשחק יש לנו שני סוגי תפוחים. כל תפוח מקנה לנו ניקוד שונה. התפוח האדום מקנה 3 נקודות, והתפוח הצהוב 2 נקודות. אחת הבעיות במשחק היה לפתור את סוגיית התזוזתיות של התפוחים. עכשיו, התפוח האדום הוא זז יחידה למעלה ויחידה למטה, והתפוח הצהוב זז יחידה ימינה ויחידה שמאלה. עכשיו, בגלל שהנחש הוא זז כל הזמן במהלך המשחק, יכול להיווצר מצב שהוא יגיע לתפוח והוא לא יוכל להשלים את המשימה שלו, זאת אומרת שהוא לא יוכל לרדת למטה וגם לעלות למעלה, כמו שאנחנו רואים בתמונה האמצעית. אז איך פתרנו את זה? בצורה שבה אנחנו הגדרנו לתפוח לחשב את המסלול שלו מחדש. ואז אנחנו יכולים לראות בתמונה הכי ימנית שהוא בעצם חישב את המסלול שלו מחדש ואחר כך הוא עלה יחידה אחת למעלה. אחד מהמכשולים שעשינו הוא באמת הפצצות, זה בשביל להקשות על המשחק. אז במהלך המשחק נוצרות הפצצות באופן אקראי, ואם הנחש אוכל פצצה במהלך המשחק, אז הניקוד שלו מתקצר בחצי. וכאשר הנחש הגיע לניקוד שהוא 0 והוא אוכל עוד הפעם פצצה, אז הוא נפסל. בכל 5 נקודות שהשחקן צובר לסכום הכולל, מתווספת עוד פצצה נוספת. כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, כאן הניקוד הכולל הוא 23, מספר הפצצות הוא 6. וכאן אנחנו יכולים לראות שהניקוד הכולל הוא 26 ומספר הפצצות הוא 7. וכאשר אנחנו מגיעים לסכום כולל של 30 נקודות, אז כל 5 נקודות נוספות מופיעות 2 פצצות במיקומים חדשים. כמו שאנחנו יכולים לראות כאן, הניקוד הכולל הוא 31 ומספר הפצצות הוא 9, זאת אומרת הוא עלה ב2. כאן אנחנו רואים בעצם מצב של סיום משחק בניצחון, אבל השחקן של ה-AI של המחשב בעצם הגיע לניקוד של עצמו של 50 נקודות, וככה הוא ניצח את המשחק. תודה שצפיתם. תודה.